איזה ביזיון, טקס 29 בנובמבר, טקס פתיחת שער הגיא, חן שער הגיא, כמרכז מבקרים למבקיע הדרך, מלווי שיירות, פורצי הדרך לירושלים, וכאן נעמי עורב ונוח ברסקי, לוחמי הראל, צריכים לחכות, כי מר בנימין נתניהו, הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, צריך לגמור לדבר בפני קהל מלחכי פנקה, במקום שישימו להם שטיח אדום כאן בכניסה שהם יבואו, אז כאן הם צריכים לחכות. נעמי עורב, מלוות שיירות, בדויית שבי, ונוער ברסקי שהיה כאן בחטיבת הראל, לוחמי תש"ח, הם צריכים לעמוד כאן ולחכות עד שמר נתניהו הנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים יועיל בטובו לפנות להם ולאפשר להם להגיע לחנוך את המקום על שמם. ביזיון, ביזיון, ביזיון.